היי, שמי יוסי. אני מלמד שיעורים פרטיים אונליין באביד מידיה קומפוזר ופיינל קאט פרו. אז אם אתם מעוניינים להיכנס לתחום של עריכת וידאו וללמוד את התוכנה, או אם אתם עורכים עם ניסיון אבל עדיין רוצים ללמוד כלים חדשים וטכניקות מתקדמות, אז אני הכתובת. אני ממש אוהב ללמד, יש לי המון שנים של ניסיון בתחום, גם בעריכת וידאו וגם בהדרכה. ואני גם מוסמך מטעם אביד ומטעם אפל בשביל פיינל קאט פרו. אז אם יש לכם שאלות נוספות, רוצים לברר משהו, תשלחו לי אימייל. מקווה לשמוע מכם בקרוב.